שלום, שמי בלה פפר. אני בת 60, חולת פסוריאזיס משנת 93. כשהפסוריאזיס התחיל בצורה מינורית, לאט לאט עם השנים הלך והתפתח, עד שהגיע למצב של כמעט 100% בגוף. מחלת פסוריאזיס היא מחלת עור, שמתאפיינת ברבדים וקסקסת על העור. היא מחלה שמוגדרת כמחלה אוטואימונית גם, שפורצת כתוצאה או מתורשה או מסטרס. יש בארץ היום כ-120,000 חולים, 3% מהאוכלוסייה, בדרגה זו או אחרת. זו מחלה שמסתירה, בעצם גורמת לך להוציא הרבה אנרגיה בלהסתיר אותה. כי אנשים מתביישים, בגלל שהיא חיצונית ובגלל שהכל נראה לעין, האיש שחולה בה, בן אדם מרגיש שהוא מוקד למבטים, מוקד לרתיעה. במהלך השנים טופלתי במשחות, קצת בכדורים, כי זה הטיפולים הקונבנציונליים לפני שנכנסו הטכנולוגיות החדשות. אבל אז היא הלכה והתגברה, כי זה טבעה של המחלה. ככל שמתעסקים איתה יותר, אז היא יותר פורצת, תוסיפי לזה מהלך חיים, צורת חיים, שגרת חיים, עד להתפרצות מאוד קשה של המחלה. והייתי במצב של אשפוזים ממושכים בבתי חולים, בבית חולים הדסה. במהלך של 13 שנה התאשפזתי 14 פעמים, לחודש וחצי כל פעם. אני יורדת פעמיים בשנה לים המלח, למלון הזה, שהוא כמו בית, ונותן לנו הרגשה נהדרת של אירוח ושל אכפתיות וסימפתיות. ובעצם הטיפול שלנו פה על הגג. אנחנו עולים לגג, זה נקרא סולריום, ואנחנו יושבים בשמש, יושבות בשמש, שעות ארוכות. לשמחתנו היום יש כבר טיפול ביולוגי. והטיפולים הביולוגיים האלה בעצם הצילו אותי. ופניתי לרופאת העור שלי, קבעתי את הפגישה וסיפרתי לה על זה, ואני שמחה שקיבלתי מענה למה שיש לי. ואני נראית טוב, ואני מרגישה טוב, ואני מוכרחה להגיד, היא עשתה בי שינויים שלא ראיתי את זה באף פעם. היא נקטעה אותי בצורה כל כך נקייה, כל כך טובה, שזה פשוט הפלא ופלא. גם אותו מקומות הקשנים, למשל ברגליים, שזה מאוד קשה לטפל, זה פשוט מתחיל להיעלם גם. אבל במקומות אחרים זה פשוט נהיה חלק לחלוטין. כאילו לא היה אף פעם, וכאילו אין לי בכלל. אני מאוד מקווה שהיא תעזור לעוד הרבה אנשים, כי עוד אנשים מקבלים אותה ומדווחים על שיפורים מדהימים. הפכתי להיות רגועה יותר, נינוחה יותר. כאילו זה כבר לא חלק מהחיים שלי. היא קיימת, אני לא מתעלמת. היא קיימת, אבל היא לא הדבר המרכזי בחיי. אני לא מתעסקת איתה ביום-יום, כמו שהתעסקתי כשלא היה לי את זה. וכשאני קמה בבוקר ואני רואה את עצמי עם גוף נקי, אז זה שווה את הכל.